ערב טוב. אני יצאתי לרחוב משתי סיבות: חוק הלאום ושבירת הסטטוס קוו בהר הבית. שני הדברים האלה עלולים להביא לחורבנה של מדינת ישראל, ואני אומר את זה במלוא האחריות ובמלוא הסמכות המקצועית. מדינת ישראל מובלת היום על ידי חבורה של פירומניאקים, מונהגת על ידי אגומניאק אל חורבנה הסופי. חוק הלאום אוכל ויאכל כסרטן בגוף האומה הזו על כל אזרחיה, והמשך הפעילות המשיחיסטית קיצונית על הר הבית תביא למלחמת גוג ומגוג, למלחמה של העולם המוסלמי כולו כנגד העם היהודי כולו שמדינת ישראל מחויבת כלפיו. אנחנו חייבים להיות קול של יוחנן בן זכאי שהציל את הגחלת היהודית אל מול המתאבדים של מצדה שמיוצגים כיום על ידי ביבי נתניהו ונאמניו מהימין הקיצוני. ואם יוסי שריד אומר לי כאיש מרכז שכדי להילחם בפשיזם הזה אני צריך לשבור שמאלה, אז אני שובר שמאלה.